dorime, interrimo ad appare dorime, ameno, ameno, lanciremo dorime. Ameno, o mandare imperavi, ameno, timere, timere, manciremo, ameno. תורת האבולוציה, במיוחד זו של איש המדע צ'רלס דרווין, עוררה הרבה מאוד הדים במהלך המחשבה הדתית והפילוסופית של הדורות האחרונים. יש המתעקשים מאוד לפסול את תורת האבולוציה ולהראות את הקשיים שיש בה, גם מבחינה מדעית, שתורה זו איננה מסבירה את הכל, שאין מספיק זמן כדי שכל המוטציות תופנה וכדומה, ולכן יש המנפנפים בכל הקשיים המדעיים שיש בתורת האבולוציה כדי לדחות אותה. ההתעקשות הזאת בדרך כלל מוסברת מתוך מחשבה שזאת חובה דתית לדחות את האבולוציה, כי הרי כביכול יש לתורה עמדה מדעית. כביכול התורה מחליטה האם שיטה זאת או שיטה זאת במדע היא הנכונה. ברור שהדברים האלה אין להם כל יסוד, שהרי התורה מעולם לא התעסקה בשאלות מדעיות, אלא התעסקה בשאלות ערכיות מהותיות. גם כאשר היא מתארת לנו את אופן בריאת האדם, ברור שהדברים האלה, כפי שמופיעים בתורה, ויפח באפיו נשמת חיים, אפר מן האדמה, כל הדברים האלה הם ביטויים ערכיים שבאים להסביר לנו משהו על מהותו של האדם, על זה שיש באדם שני יסודות, אחד יסוד טבעי, שאנחנו מכנים אותו אפר מן האדמה, ואחד יסוד נשמתי, שהוא רוח החיים אשר בקרבו של האדם, ובוודאי שלא באה התורה להגיד לנו אם יש מוטציות או אין מוטציות, ואופן ההופעה הביולוגית של האדם בעולם. יחד עם זאת, ברור שיש להופעתה של משנה זו, משנתו של דרווין, משמעות רבה מבחינה דתית, לא בגלל ההתאמה אל הפסוקים או אי ההתאמה אל הפסוקים, אלא בגלל הלך המחשבה שזה מפתח בנפש האדם. מבאר הרב קוק בספרו ראות הקודש, שהרי הרעיון שהקדוש ברוך הוא פועל באופן אבולוטיבי, באופן התפתחותי, הוא רעיון עתיק וקדום מאוד, הידוע היטב לחכמי הקבלה. אלא שההמון דווקא לא השכיל כל כך לסדר את המחשבות שלו מסביב לרעיון הזה. ההמון מעדיף לדבר על הקדוש ברוך הוא בתור קוסם, שמרים מקל קסמים, אומר יהי עולם ופתאום יש עולם. מה שאין כן חכמי הסוד שמדברים על השתלשלות של עולמות. מה שמעניין בשיטה של דרווין, שזה שהיא הפכה את הרעיון הזה, שהיה רעיון סודי, לרעיון שגור בפי הבריות בתחום הביולוגי. זאת אומרת, לא שתורת הקבלה מדברת על אבולוציה בתחום הביולוגי, אבל היא מדברת על אבולוציה בעולם הרוחני. כאשר אנחנו פוגשים בתחום המדעי משנה מדעית שמתאימה לצורת המחשבה של המקובלים, יש לנו שמחה בלב. השמחה שעולמו של הקדוש ברוך הוא מאוחד. עולם שבו יש גם התפתחות בתחום הרוחני, יחד עם זה גם בתחום הביולוגי, אנחנו רואים התאמה בין שני העולמות. כמובן שאין אנחנו חייבים למשכן את עצמנו על משנה מדעית זאת או אחרת. כלומר, גם אם יתברר שתורת האבולוציה הדרוויניסטית איננה נכונה כלל וכלל, בשום אופן, בשום גרסה, בכל זאת, אנחנו אמנם נצטער, כי אנחנו הפסדנו כאן את ההתאמה אל העולם הרוחני, אבל יחד עם זאת, אנחנו נמשיך להאמין בתורת משה, ואנחנו רק נצטער על זה שאין אחדות בעולמו של הקדוש ברוך הוא, שאין התאמה בין האבולוציה
העולמית הנסתרת שחכמי הקבלה מדברים עליה, לבין האחדות של העולם לבין העולם הטבעי הביולוגי. כך שאין כל קושי, כפי שאמרנו, לקבל תורת האבולוציה, אלא עד רבה היא מוסיפה לנו הבנה מעמיקה יותר בתורת משה, היא גורמת להבנה יותר גדולה כיצד הקדוש ברוך הוא פועל בעולמו. מעניין מאוד הדבר שגם בתחום הגאולה מצאנו משהו דומה. הרי הגאולה שהקדוש ברוך הוא גואל את ישראל היא באה כמעה כמעה, אומר לנו התלמוד הירושלמי. גם הגאולה היא תהליך התפתחותי ולא תהליך חתוך. מעניין מאוד שהרבה פעמים אותם החוגים המתנגדים לראות את יד השם דרך הציונות, מתוך טענה שהקדוש ברוך הוא לא פועל באופן הדרגתי, באותם החוגים מצויה יותר ההתנגדות לתורת האבולוציה. כנראה שהרעיונות הולכים ומתפשטים ומשפיעים על כל תחומי המחשבה האנושית. שלום.